בדיוק יצאתי עם מופע שנקרא הכי טוב שיש. מופע שבאמת מרכז את כל החיים שלי האומנותיים ואת כל מה שאני עושה. מה שאני עושה זה קורסי האזנה למוזיקה לקהל הרחב, 20 שעות של מסע אל המוזיקה המודרנית. אתם מבינים שאנחנו היום 100 שנים, כן, לא, זו לא אותה מוזיקה כמו שהומו סאפיאנס היה לו במשך הרבה הרבה שנים. אז בעצם, וההתהוות של המוזיקה הזו קשורה במערכת תופים. כי מערכת תופים, תופים זה כלי עתיק, אבל מערכת תופים מייצרים רק 100 שנה. ב-1920 התחילו לייצר. והכניסה של האלקטרוניקה כתופים זה בכלל שינוי. על כל זה אני מדבר. אז מזה יצרתי מופע שנקרא הכי טוב שיש.